את רואה פה על הבית הפוך, אין לי בית לחזור אליו. אנחנו ביום שלישי בצהריים, איך שהתחילה הלוויה, פשוט דרכנו מהבית להורים שלי, שהם נמצאים בטווח האזעקות, אבל זה היה או להיות באזעקות עם ההורים שלי, או למות מפחד בבית שלנו. אנחנו פה קמים לשתילים ולאזעקות, אבל פה לפחות יש לנו ממד, שאנחנו יודעים שאנשים שנפבש בממד הם לא כאלה שירצו להרוג אותנו. והתכתבו את וואטסאפ שלנו, אחד החבר'ה שולח, מי גר בבניין 54, מי נמצא שם? מתחילים להסיט אותו. תקשיבי, אנחנו היהודים היחידים בקומה שלנו. אנחנו היהודים היחידים, והדירה שלנו היא הדירה היחידה שנהרסה. אני לא מסוגלת לחזור לשם, המשפחה שלי ובעלי עכשיו נוסעים לשם לראות. אני לא מסוגלת לחזור. למשטרה והכבאות לא נכנסים. אני ברחתי מסכנת חיים. באמת, ברחתי.